צהריים טובים. הכותרת היא להיות חלוץ בסביבה עסקית, דרכה של תידר לשיפור פריון בעבודות השבט. התהליך בתידר הוא תהליך מאוד מאוד רחב, ובחרתי להתמקד בדוגמה אחת כדי להראות את השיטות שבהן אנחנו משתמשים כדי להשיג את אותו שיפור מתמיד. המצגת תכלול קצת רקע גם על הענף וגם על תידר, מהו המצב הקיים לפני שהתחלנו בתהליך, מה היו המטרות והיעדים בתהליך, הניתוח של בעיות השורש, אמצעי הנגד, מהו המצב הרצוי, תוכנית העבודה שהובילה אותנו למצב הרצוי בסופו של דבר, וקצת על המעקב. קצת על ענף הבנייה בישראל, ובעיקר על ענף הבנייה למגורים, שהוא הענף שבו אנחנו, זה בגלל שהמשחקים שלנו, 80% מפעילות תידר היא בנייה למגורים, היקף של 35 עד 40 אלף יחידות דיור בשנה, ביקוש מאוד מאוד יציב, המספרים האלה עומדים לעלות, עם כל התוכניות הממשלתיות בעצם להוריד את מחירי הדיור. אדריכלות ברובה גנרית עקב סטנדרטיזציה מאוד מאוד גבוהה בתכנון הערים, ואתם חיים פה בישראל אז אתם רואים את זה. רוב הבנייה, מה שנקרא בנייה רוויה, נראית פחות או יותר אותו דבר. מגדלים בין 5-30 קומות, פחות או יותר גנרים, מרובעים, איזשהו חיפוי אבן, כולם אגב משלד, מה שנקרא, מבטון יצוק באתר, אין יותר מדי משחקים. עוד נקודה מאוד מאוד חשובה, בניגוד למה שאתם חושבים שאנחנו הקבלנים עשירים מאוד, אחוזי הרווח נמוכים מאוד מאוד מאוד, אחוזים בודדים, באמת אחוזים בודדים, ואני יכול להגיד לכם פחות מ5. וזה המגרש המשחקים שלנו. קצת על הפריון בישראל ביחס לענפים אחרים, אז אתם יכולים לראות פה את הקו של התעשייה, איך מי שהתחילו למדוד איפשהו ב-1960 עד 2010 בערך, איך באמת הפריון בתעשייה הולך וגודל, ואיך אנחנו, זה הפריון הממוצע, ואיך אנחנו בענף הבנייה בעצם מדשדשים את דרכנו למטה, למעט הפיק הזה, מישהו יודע מהו? עלייה גדולה של 90-91, ובאמת שם הייתה קפיצה מאוד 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 גדולה לפריון, אבל הביאה איתה, בגלל שהיא לא הייתה מאורגנת כמו שצריך, הביאה איתה גם המון נזקים, בעיקר נזקי איכות, ובגלל זה היא לא הצליחה להחזיק מעמד, ואחר כך הייתה הידרדרות מאוד מאוד עמוקה כלפי מטה. הסיבות לכך, פיצול עסקי מאוד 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 גדול, אין למעשה אף חברה קבלנית אמיתית בישראל. אנחנו חברת תידר שנחשבת קבלן מבצע, אנחנו בסך הכל מנהלי פרויקטים. כל העובדים שלנו הם עובדים של קבלני משנה, למעט צוות ההנהלה. וזה חשוב להבין, אי אפשר לעשות הרבה מאוד מהלכים כי אין לך את האמצעי הייצור בשליטתך. דרישות לקוח מתפתחות, ואתם מכירים את השוק הישראלי, בעיקר סביב שינויי הדיירים, תקנים, כמות היועצים שיש בפנים על מנת להביא את דרישות הלקוח. ההתקשרות היא מאוד מסורתית. עושים מכרז, סוגרים מחיר, לך תעבוד, על הדרך מתווכחים, כן היה במכרז, לא היה במכרז, אין פה באמת שותפות והבנה שהעסק הזה הוא עסק משותף של היזם והקבלן, ולכן הוא מביא הרבה התנגשויות באמצע. תכנון ביצוע לקוי, אני מדבר לא על תכנון המוצר, אלא על תכנון הייצור. למעשה זה מונח שלא קיים בענף הבנייה, תכנון הייצור. אתם רובכם מגיעים מהתעשייה, מפעלים, זה משהו שהוא מאוד מאוד ברור לכם, אין דבר כזה בענף הבנייה, אין דבר כזה שנקרא תכנון ביצוע או תכנון ייצור. ובסופו של דבר אנחנו מקבלים באמת ניהול כושל וניהול ייצור כושל. קצת שתבינו מה זה ענף הבנייה, קצת במספרים, אז פה יש דוגמה של פרויקט של בערך 250 יחידות דיור, זה הסדר גודל, יכול להיות בשני בניינים, יכול להיות בארבעה בניינים, זה לא ממש משנה. יש בו כ-1,000 ימי ביצוע, מעל מיליון שעות עבודות כפיים, 563 חודשי עבודת כוח אדם ניהולי, במצטבר של כל המנהלים שיש בפרויקט, זה מביא אותנו ל-563 חודשי עבודה, 51,000 קוב מטר מורכב בטון, שזה כמעט 7,000 מסעיות שנכנסות לפרויקט, 4,500 טון ברזל, 80 קבלני משנה שונים,
133 אלף מטר חפירה, גם תעזרו לעשות חילוקים למסעיות, רק כמות התנועה שעובדת בפרויקט, שעובדת בפרויקט הזה, היא בלתי נתפסת. שש שפות מדוברות, שדיברו על מגדל בבל, זה לא אגדה, אוקיי? אנחנו מדברים עברית, ערבית, רוסית, סינית, טורקית, וזה רק באתר שאני מלווה, אוקיי? כולם קיימים שם, מאוד מאוד קשה, התקשורת מאוד מאוד קשה, כאלף פגישות שינויי דיירים, אוקיי? גם זה משהו שאנחנו צריכים להבין. התהליך שלנו, בגלל הדבר הזה, הופך להיות מאוד מאוד לא סטנדרטי. כי במקום לייצר, למשל במקרה הזה, 250 יחידות דיור, פחות או יותר גנריות, סטנדרטיות, אני מייצר 250 יחידות שונות, אוקיי? כל אחד עם השינויים שלו. קצת על תדהר, תדהר היא אחד השחקנים הבודדים שנשארו בשוק, שמשחק על כל מגרש הנדל"ן, מהיזמות דרך התכנון. אנחנו היום מנהלים בבית את כל תהליך התכנון, כמובן הבנייה, הקבלנות והמכירה, ההפעלה, וחלק מהנכסים נשארים גם נכסים מובילים שלנו, מניבים שלנו, שאנחנו בעצם מפעילים אותם פה בישראל. אז זה קצת במספרים, 30 פרויקטים בביצוע, מעל 14,000 יחידות דיור מיום שתדהר נוסדה, למעלה מ-200 פרויקטים. החברה קיימת משהו כמו 20 שנה, איפשהו בתחילת שנות ה-90. החברה הבנייה הפרטית הגדולה בארץ, מיליון מטר מרובע של משרדים. אנחנו חברת בנייה היחידה שזכתה בפרס האיכות ובמצוינות על שם ראש הממשלה, פרס מאוד יוקרתי. אנחנו החברה היחידה בענף הבנייה שזכתה בו מהיום שהושק הפרס הזה. אנחנו עתידרים בערך 450 עובדים, עובדי מטה, מה שאמרתי, שמתוכם פחות או יותר 100 מהנדסים. אחד הדברים הבסיסיים בתידר, וזה בעצם התשתית לכל מה שאני הולך להראות לכם, זה החזון. החזון הזה נוסח ממש ממש עם היווסדותה של תידר. אוקיי? לפני כמה שנים ניסו לעדכן אותו, היה צוות היגוי מאוד מאוד גדול שהתכנס לזה 5 ימים, ניסה לעדכן אותו, החליט לא. מה שכתוב פה, עדיין אנחנו עומדים מאחוריו, ואתם רואים שדרך החזון הזה, הגישה היא גישה של מה שאנחנו מכירים, גישת לין, אוקיי? להיות החברה המובילה בעל פריסה גלובלית המטפחת דרכי מצוינות וחדשנות, ומהווה מודל חיקוי, אוקיי? לא כתוב פה שום מילה אגב על רווחיות. פה כתוב על רווחיות, אבל כתוב בעיקר יציבה. אנחנו לא מדברים על המספרים, אבל ההשקפה שלנו להיות יציבה, והיכולת והרווחיות שלנו כדי בסופו של דבר להגדיל את החברה ולהגדיל את התגמול לעובדים שלה ומקור לעוצמה וגאווה. ותידר שואפת לתרום לחברה ולכלכלה תוך מעורבות בקהילה. אנחנו עושים המון המון פעילויות במסגרת הקהילה, אם זה לפני חגים ללכת ולהתנדב ושפץ בתים של אנשים נזקקים. בזמנו השתתפנו עם יד למצפור, זה עמותה שמתעסקת בנוער בסיכון, מי שמכיר יש להם מעון בהרצליה, מתעסקים עם בתי חולים, ילדים חולים, ובעצם נכנסים לעבודה אמיתית בתוך הקהילה. קצת על מה זה עבודות שלד. עבודות שלד זה בעצם כל העבודות מבטון מזוין באתר. ואנחנו מפרידים בדרך כלל בענף הבנייה בין עבודות השלד לעבודות הגמר, שזה בעצם להכין את הדירה כך שתהיה ראויה למגורים. עבודות השלד כוללות בטון מזוין, אני פה מוציא החוצה את הביסוס כי זה אומנם מבטון מזוין, אבל ההתנהלות שלו קצת אחרת. בדרך כלל אנחנו מפרידים את זה לחניון תת-קרקעי ומבנה עילי. המבנה העילי מורכב מקומת כניסה בדרך כלל, שהיא קומה תלמיד, קומה מיוחדת. קומת מעבר בין הכניסה לקומות הטיפוסיות. פה במקרה הזה, זה דוגמה מפרויקט ראש העין שאני תכף אציג אותו, שיש שני טיפוסים של קומות טיפוסיות, עד קומה 8 ומקומה 9 ואילך. יש תמיד את קומות הגג וקומות הפנטהאוזים, שגם הם לא רגולריות. אז כך שמכל הדבר הזה, שזה 22 קומות, נשארו לנו סט אחד של 5 קומות למטה של טיפוסיות, ועוד 8 קומות למעלה של טיפוסיות. כמו שהזכרתי, מעבר לעבודות השלד, קיימת עבודות הגמר שמביאות את הדירה למצב של אכלוס. מה המצב הקיים אצלנו לפחות, אוקיי? אני מניח שזה פחות או יותר דומה בכל החברות. שיטת הבנייה
אנחנו אימצנו שיטת פרנוביץ', שזו שיטה שגם היא אמורה לייעל את התהליך על ידי זה שהיא מכניסה את השיש, את אותו שיש חיפוי חיצוני כחלק מהיציקה, מעמיסים אותו על התבנית, מניחים את התבנית, יוצקים את הבטון, ואז כשמפרקים מקבלים קיר בטון שבחוץ כבר יש אבן. זה במקום לעשות את הקיר ואחר כך איכשהו עם פיגומים או מעליות להתחיל ולטפל בגמר חול. זה לא טרומי, כי זה יצוק באתר. טרומי זה להביא את כל הרכיב מוכן מהמפעל, אוקיי? אמצעי ייצור שאנחנו משתמשים בעבודות השלד, לרוב על כל בניין יהיה עגורן אחד, מנוף בלשון העם, צוות עבודה אחד, סט תבניות. התבניות זה אותו תבנית שעליה אנחנו יוצאים, זה מה שאתם רואים פה, אוקיי? אלה התבניות שלנו, סט תבניות אחד לקירות, וסטים נדרשים לתקרה, גם התקרה בעצם נוצקת על גבי תבניות. הפעולות הוורטיקליות, אנחנו מחלקים את הפעולות לשני פעולות, שתי פעולות עיקריות, פעולות וורטיקליות שמעמידים את הקירות ועמודים, ואת הפעולות האופקיות, את התקרות שבעצם סוגרות ומכסות. אז הפעולות הוורטיקליות מחולקות לקטעי יציקה, אנחנו לא יוצקים את כל הקומה ביחד, מחלקים את זה לעצבות יותר קטנות. בבניין אחד, לרוב מחלקים את הקומה לשני חלקים על מנת ליצור סוג של רציפות, כדי שלא תהיה, שתהיה עבודה גם לפועלי התקרה וגם לפועלי הקירות. בשני בניינים אנחנו מדברים על צוות מדלג, אוקיי? בבניין אחד עושים קירות, בבניין שני עושים תקרה ומחליפים, אוקיי? אז זה בגדול הצורה שבה אנחנו עובדים. כן, כן. לא, לא, ברגע שיש קומה מפולסת, אז מעלים חצי מהקירות, מכסים אותם בתקרה, ובמקביל שמכסים את התקרה על החצי דירות, על השתי דירות האלה, מרימים את הקירות פה, והצוות קופץ לחצי השני. זה לא, אין שום בעיה, זה לא הנדסית ולא טכנולוגית. צוות מדלג, כשיש לי שני בניינים, תכף אנחנו נראה את זה. המבנה הקבוצה מחולק שיש בעצם שלוש מקצועות מרכזיים בקבוצה של שלד. שלושה מקצועות. אחד זה מי שמתעסק בתבניות חוץ, אוקיי? שתיים זה מי שמתעסק בתבניות תקרה, ושלוש זה הברזלנים, אוקיי? וגם הברזלנים מחולקים לכאלה שנותנים תמיכה בקירות וכאלה שנותנים תמיכה בתקרה. אז למעשה נוצרים לנו שני תתי צוותים. אחד שמטפל בקירות ואחד שמטפל בתקרה. והצוותים האלה צריכים כל הזמן תעסוקה, אוקיי? אז יש צוות אחד שיש שני בניינים, צוות הקירות עובד בבניין אחד, ואז הצוות תקרה עובד בבניין השני. ברגע שהוא גומר את הקירות וזה גומר את התקרה, צוות הקירות יכול לטפס על התקרה בבניין הראשון, וצוות התקרה עובר ומכסה את הקירות בבניין השני. אוקיי? זה הצוותים המדלגים. הקבוצה עצמה היא, זה תלוי, זה נע בין 20 ל-30 פועלים, שמתוכם אנשי מקצוע מדברים סביב 15-18, זה תלוי מאוד במבנה של הפרויקט. יש המון המון פועלים אחרים, יש פועלים למטה שמתעסקים בשיש, יש פועלי ניקיון, יש פועלי שינוע, אבל הפועלים המקצועיים, מה שאמרתי, תפסנים, ברזלנים ואנשי תבניות, זה בערך בין 15-18 איש, יש ראשי קבוצות. כמו שאמרתי, מבחינת הפעולות, כך אנחנו, במצב הקיים, ככה רואים את הבניין, כמו שאמרתי לכם, פעולות ורטיקליות, פעולות אופקיות, והעצבות שלנו מאוד מאוד גדולות. זה מה שאתם רואים פה, זה דוגמה לאיך אנחנו מתכננים סוג כל את הייצור של התקרה הזאת. יש לנו אלמנט ורטיקלי מספר 2 שלוקח יומיים, אלמנט ורטיקלי מספר 3 שלוקח 3 ימים, אלמנט גרעין שלוקח עוד 3 ימים, אלמנט 5 שלוקח עוד 3 ימים, איזשהו לוז מאוד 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 גס, כמו שאתם רואים, ברמה של בנקים של יומיים, שלושה, אף אחד לא יודע, תכף נראה מה קורה באמצע. גם התקרה מחולקת לאיזושהי פעילות של 4 ימים, מה קורה בפנים, השד יודע. ככה אנחנו בדרך כלל מציירים את הסבבים, אנחנו לוקחים את הקומה ומתחילים לחלק אותה למקטעי יציקה. יש כל מיני אילוצים של איפה מותר לנו להפסיק את היציקה, איפה אסור לנו להפסיק את היציקה, אבל אנחנו בדרך כלל ברוב המקרים ככה זה קורה. פה זו דוגמה של יציקות התקירות ואיך אני מחלק, מה ששאלתי קודם, את התקרה לשני חלקים, כך שלא תהיה לי הפרעה. אז זה במצב הקיים, ככה עשינו את זה עד היום.
אגב, ברוב הפודקאסט שאנחנו עדיין עושים את זה ככה. החלקת משאבים לא, ברוב המקרים משתמשים בפרויקט או במה שראית בקובץ אקסל גנרי שנותן רק את הקומה הטיפוסית ואחר כך משכפלים את המשך על פני כל הקומות. אבל כל הדבר הזה משתנה היום. מבחינת הספקים, אנחנו מדברים על בין יומיים לשלושה כיתי, ימים לכיתי יציקה, בין ארבעה לשישה ימים לתקרה, אחד עד שלושה ימי חפיפה בין המקטעים, כי בעצם אנחנו יכולים להתחיל את התקרה לפני שגומרים את הקירות. בניין בודד, אגב, אלה מדדים של תדהר, אוקיי? המדדים הרווחים בשוק נמוכים בזה בערך ב-20-30%, לפחות. כלומר, אנחנו היום בבניין בודד יודעים להגיע בין 2-3 קומות בחודש, לעלות כל חודש, להוסיף בין 2-3 קומות לבניין, וכשאנחנו הולכים בשני בניינים במקביל, זה בין 3.5-4.5 קומות בחודש. הרבה פחות תקרות, כן, כן. בין 2-3, ענב, כן, כן, אותו דבר. אז שוב, כאן אתם רואים באמת איך אנחנו רואים את היציקות, כל זה חצי תקרה, אוקיי? זה תקרה, כאן אני רואה שהתקרה הוא שלמה, אז מכאן, מהתקרה הזאת, יד התקרה הזאת, עוברים לי כ-9-10 ימים, מה שמביא אותי בחודש ממוצע של 26-24 ימי עבודה, למשהו כמו 3.5. זה מה שקורה גם בפועל. בגדול זה מה שקורה, לא לפי זה, אבל זה מה שקורה, אוקיי? עוד דוגמאות לסבבי יציקה, הכל נראה פחות או יותר אותו הדבר. כמו שאמרתי, אף אחד לא מכיר את התנהלות הקבוצה במהלך היום-יום. אפילו לא לצערי, אני אומר, אפילו לא מנהל העבודה. היחידים שיודעים זה הראשי קבוצות. למשל, אם אנחנו יודעים קבוצה סינית, רק הראש קבוצה סיני יודע מה קורה בקבוצה שלו. אנשי תדהר לא מבינים. לא מבינים ולא יודעים. ולמעשה, צורת ההתקשרות גם לא כל כך מעניין אותם. יש קבלנות, אתה מקבל כסף לפי הקובים שתצעק בקומה, תצעק את הקובים שלך, תקבל כסף, לא תצעק את הקובים שלך, לא תקבל כסף. כשאני מדבר על לא יודעים, סדר הענפות של התבניות, אנחנו מדברים על משהו כמו 100 תבניות בקומה. איך מניפים אותם? מה בא לפני מה? אופן קשירת הזיון, איך קושרים את הזיון? עבודת ההכנה, זמני דקן, כמה זמן לוקח להניף תבנית? כמה זמן עולה לוקח לפרוק משאית בטון? כל השאלות האלה, רוב האנשים לא מתעסקים איתן. שנייה, אני חושב לי להעמיד את העניין. מנהל העבודה לא יודע. הוא, מה שאמרתי, מאחר ואמצעי הייצור הם לא שלנו באופן ישיר, מנהל העבודה עובד כל משהו, הוא בעצם איש קשר בין המטה של הפרויקט לראש הצוות של הסיני. אוקיי? הוא זה שמעביר לו את ההוראות. הוא לא באמת מנהל את העבודה. אוקיי? הוא לא באמת מנהל את העבודה. הסיני הוא זה שמפעיל את הפועלים והוא זה שגורם לעבודה לקרות. אוקיי? אז המטרה ששמנו לעצמנו היא מטרה הייתה מאוד שאפתנית להכפיל את כמות הקומות בחודש. כלומר, לעבור מ-4 קומות בחודש ל-8 קומות בחודש. אוקיי? זאת הייתה המשימה שלנו. אבל הביקורת, על ידי מי נעשה? הביקורת על הבנייה? אנחנו המהנדס. המהנדס מגיע לפני כל יציקה ובודק את הברזל, והוא היחיד שמאשר את שפיכת הבטון. זה הצוותים שלנו, כמובן. שמנו לנו את המטרה הכפלת ייצור הקומות בחודש, תוך שמירה על כמות משאבים דומה, כמובן אנחנו עושים פולין, לא רוצים להביא עוד 5 גורנים ועוד 30 פועלים כדי להכפיל את הקומות. עם סט תבניות אחד, כמות פועלים, כמות הגורנים נשארת אותו דבר. שמירה על הנחות יסוד. למרכיבי סבב היציקה, כמו שאמרתי, כל קטע היציקה הוא יומיים, אני שומר את זה, אני לא מנסה לקצר את היומיים האלה למשל ליום וחצי. אוקיי, לא ניסיתי, אמרתי, זה האטום שלי, איתו אני עובד. יצירת שגרת עבודה על פני שבוע קלנדרי, כי הבנו שאם אנחנו נעבוד לפי שבועות, וכל יום ראשון עובדים אותו דבר, וכל יום שני עובדים אותו דבר, ובשבוע הבא עובדים אותו דבר, יקל עלינו להגיע לתוצאה. ואחד הדברים שניסינו לעשות הוא לשנות את השפה. כמו שאמרתי, אני מדבר ב-4 קומות לחודש. השוק מדבר בכמות קומות לחודש. זה לא השפה הנכונה. כי מה שרצינו להגיע זה לשנות רזולוציה ולדבר על ימים בין יציקה. כלומר, אני לא בודק מה אני עושה בסוף החודש, אני רוצה שכל בין כל יציקה תקרה יעברו מקסימום 4 ימים. אם לא עברו 4 ימים, אני כבר אחרי 4 ימים יודע שאני לא עומד בהספקים שלי. אוקיי? וזה השינוי השפה שרצינו להגיע אליו.
בניית תוכנית ייצור, קביעת סדר עבודה ברמת התבנית, ענפה ופירוק, ופיצוח הקופסה השחורה הזאת שנקראת קבוצת פועלים. איך הדבר הזה עובד? וזה ניסינו להשיג. אז אלו המטרות שלנו, שבאנו ולנתח את הפער בין המצב הקיים למטרות, מה בעצם מונע איתנו להגיע לדבר הזה. כמו שאמרתי, מנהל עבודה אינו מנהל עובדים, אלא מנהל ראש צוות. גישה של תוצאה, תפוקת הקבוצה, ולא של תהליך וניצול אמצעי הייצור. מנהל עבודה דורש תפוקות מראש הקבוצה, ולא באמת מעניין אותו איך הוא יגיע לזה. Okay? פערי רזולוציה אינם מאפשרים יצירת זרימה. כמו שאמרתי, מדברים על משהו מאוד מאוד גדול, על יומיים של פעילות. לא ייתכן, כי אם משהו לא קורה, הלכו לי יומיים. זה גדול מדי, היינו חייבים לטפל בזה. מדברים על 5-6 פעולות בכל הדבר הזה שנקרא שלד, שברור לנו שזה לא ייתכן, שזאת הרזולוציה שבה אנחנו עובדים. אין התייחסות לתזמון הממשקים. מה קורה בתפר בין הוורטיקלי לאופקי? מה קורה בין כל קטע יציקה? מה קורה בין גרעין לקירות? כל הדברים האלה לא טופלו בין השייש לענפה. כל הדברים האלה מעולם לא טופלו, ובטח שמה קורה גם בין הבניינים. חוסר יציבות ואיזון בין המקטעים השונים. אף אחד לא נתן את הדעת האם החלוקה למקטעים האלה, שבאופן עקרוני נקבעה מתוך הגיאומטריה של הבניין, אבל האם היא באמת מאוזנת? האם היא מאפשרת לנו את אותה היציבות שאנחנו רוצים? וכאן אתם יכולים לראות גרף יומי של כמות הבטון שנוצקה בכל יום. אתם רואים את רכבת הערים הזאת, אין שום יציבות. אז אלו הדברים שהבנו שאנחנו חייבים לטפל בהם על מנת להגיע לתוצאה שלנו. זה היה תצפית על כל הפרויקט. לא, גם איתם, זו הבנה משותפת. מה זאת אומרת הבנה? העבודה לשפר הייתה איתם, ההבנה הייתה פנים ארגונית, אוקיי? אמצעי הנגד שבאנו וניתחנו מול כל אחד מהאילוצים שגילינו, אז אם מנהל העבודה אינו מנהל עובדים אלא מנהל ראש צוות, מה שהחלטנו זה קבלת מחויבות ולקיחת בעלות של צוות הביצוע למימוש התוכנית. ממש חניכה של אותם מנהלי עבודה שהחלטנו לעבוד איתם, אתם המנהלים. אתם אלה שלוקחים את המכשיר קשר ואומרים לגורן איזה תבנית הוא מרים. אתם אלה שאומרים לפועל, עכשיו אתה הולך מכאן לכאן. זה לא משנה, הם עובדים אצלי. אני המנהל שלהם. אני זה שגם בסוף רושם להם את השעות שהם יקבלו את המשכורת. לא, את המנהלי עבודה הם שלי, מנהלי עבודה הם שלי, הצוות לא שלי, אוקיי? הגדלה משמעותית של שעות הגמבה של מנהל עבודה, הופתענו לגלות שמנהל עבודה הרוב הזמן נמצא במשרד שלו, נותן הוראות בקשר. אוקיי? אמרנו, אין דבר כזה, אם אנחנו רוצים לעשות שינוי, אתה למעלה כל הזמן עם הקבוצה שלך. לא זז עד שאנחנו לא יודעים שהמצב הוא יציב ואפשר להתקדם הלאה. קבלת מחויבות הנהלה למימוש התוכנית, פה דווקא היו לנו הכי הרבה קשיים. ההנהלה לא כל כך מאמינה, לא כל כך אכפת לה. אמרנו, זה לא מעניין אותנו, אני יודע לעבוד עם אנשי השטח, בסדר? רק תפתחו לי את הדלת ורק תאפשרו לי. קיבלתי את האוקיי לאפשר, הם לא עזרו לי בלייצר סדנאות או להביא איזה שהם דברים משמעותיים אחרים לתוך הפרויקט, אבל אמרנו, בסדר, נסתדר עם מה שיש לנו ונמשיך הלאה. אני מסורתיות נקרא לזה, אוקיי? שבויים באיזושהי פרדיגמה, פחד משינוי, כל הדברים הרגילים של בעצם כן. זה לא משנה, ברור, גם אני לא ידעתי אם זה יצליח או לא, אני האמנתי שזה יצליח. נכון. לגבי פערי הרזולוציה, דיברנו על יצירת תוכנית מפורטת מאוד, ותכף תראו אותה ברמה, היום אנחנו מגיעים לפרט את עבודות השלד ברמה של שעות. אוקיי, אנחנו יודעים כל שעתיים מה אנחנו רוצים שיקרה בבניין שלנו. הכנת תוכנית ויזואלית מאוד כדי שיהיה אפשר לעבוד איתה, ויצירת מעגלי בקרה מאוד מאוד קצרים במהלך אותו יום עבודה. מבחינת חוסר יציבות וחוסר איזון בין מקטעי יציקה,
להבין את האילוצים, מה מבנה הצוות, מה אמצעי הייצור, מה ארגון האתר, יצירת תוכנית עבודה מאוזנת, וזה אמצעי הנגד שרצינו לייצר. עכשיו אנחנו נראה ממש הלכה ולמעשה כל אחד ואחד מאמצעי הנגד. אז לגבי תוכנית עבודה מפורטת, אנחנו התחלנו להשתמש בכלים, הם מתקדמים עוד, כלי BIM. BIM זה ראשי תיבות של Building Information Modeling. זה בעצם מעבר מכלי טיפש לשרטוט, לכלי של בנייה וירטואלית. בעצם אני משתמש באובייקטים על מנת לבנות את האובייקטים ממוחשבים, על מנת לבדוק את, לבנות את המודל שלי, את הבניין שלי. וכאן אתם רואים שהשתמשנו בכלי הזה על מנת לבוא ולייצר את אותם חבילות העבודה, אותם חבילות היציקה. קיבלנו את כל הנתונים באופן אוטומטי מתוך המודל, וזה אפשר לנו גם לעשות המון המון בדיקות כדי למצוא איזושהי חלוקה שהיא פחות או יותר מאוזנת. אף פעם אי אפשר להגיע לאיזון מלא, אבל קיבלנו מבחינת נפחים, תפרידו בין הקירות לתקרה, כן? קיבלנו פחות או יותר נפחים שהם בסדר גודל דומים. הלכנו וניתחנו את כמויות המשאבים לפרטי פרטים, כמה תבניות חוץ יש לנו ומה האורך שלהם, כמה תבניות פנים יש לנו ומה האורך שלהם, כי אלה בעצם מה ש... זה הדברים שאנחנו צריכים להניף, ואלה התשומות שאנחנו צריכים להשקיע בתוך כל קטע וקטע. ובעצם התחלנו לרדת לרזולוציות מאוד מאוד קטנות. כאן אתם רואים שעשינו איזשהו מהלך של לבדוק תעסוקת תבניות. אוקיי? כי אמרנו שהתבניות בשני מגדלים מדלגים בין המקטעים, אז כאן אנחנו רואים שהתבניות עובדות על יומיים, על קטע מספר 1 בבניין 11, זה ביום הראשון והשני, אחר כך הן יורדות למטה ביום השלישי מפורקות, וביום החמישי צריכות לעלות בחזרה לבניין השני. אוקיי? וככה גילינו שיש לנו כאן יומיים עבודה שהתבניות לא מועסקות, שזה בסדר, כי בעצם לא באמת לא מועסקות, הן צריכות לעבור הכנה של אותם הכנה של השיש, כדי שיוכלו להיות מונפות לבניין הבא. אז עשינו חישוב העסקת תבניות. בפרויקט שאנחנו עשינו, שהצענו שמונה קומות בחודש, או כל ארבעה ימים, או כל ארבעה ימים תקרה, רק שלושה ימים תקרה, אנחנו בעצם גילינו, סליחה, שהתבניות שלנו נמצאות לא יומיים למטה, אלא נמצאות 24 שעות למטה. כולם אמרו לנו, לא אפשרי. מינימום שלושה ימים שהתבניות צריכות לשבת למטה. הלכנו עם סטופר, תצפית, חצי יום עבודה על מפעל השיש. זה מה שראינו. זה לתבנית בודדת של 5 מטר אורך לפועל. 10 דקות מיקום, 10 דקות ניקוי תבנית, 10 דקות דריכת שמן, הרכבת אבן וניקיון, חלב לפוגות, זה משהו שעושים כדי שהאבן לא תדבק, הנחת ברזל, תבנית מוכנה, סך הכל 160 דקות. אוקיי? אם אנחנו עובדים עם 3 פועלים, אנחנו גילינו שיש לנו מקטע אחד שהוא בעייתי. זה לשני פועלים, גילינו שאנחנו מותר לנו לעבוד בין 12 ל-14 שעות ביום. גילינו שיש לנו יום אחד שהוא יום בעייתי. אמרנו, אוקיי, נדע להתמודד איתו, אני לא מפחד מבעיות, לפחות אני רוצה להציף אותם כדי שנדע איך לטפל בהם. אז עשינו את הניתוח הזה, ראינו שברוב המקרים אין בעיה תוך 24 שעות להניף את התבניות האלה, למעט יום אחד בסבב. תוכנית מפורטת. מה שלדבר הזה התחלנו לקרוא תוכנית אב, כי זה בעצם לא התוכנית שלנו. מה שאנחנו רוצים לראות את זה, את הדבר הבא. זאת התוכנית שאיתה היום אנחנו עובדים, אוקיי? שתבינו, כאן היום אותם 5 פעולות שראיתי מקודם, אלה 5 פעולות בדירה, היום הן מופיעות כ-150 פעולות שונות. הציר הזמן שלי הוא כבר לא ימים אלא שעות. כל רובריקה כאן מייצגת שעתיים עבודה. ובכל רגע נתון אני יודע מה אני צריך לעשות, כמה דברים אני צריך לעשות. אם אני עכשיו מדבר על תבניות חוץ, אז בשעה 11 ביום הראשון אני צריך להניף 5 תבניות, שמשך ההנפה של כל תבנית בממוצע 11 דקות, שזה 0.9 שעות עגורן. אוקיי? כי עגורן הוא אחד המשאבים המרכזיים, כולם טוענים שהוא צוואר הבקבוק שלנו, אז אמרנו בואו נבדוק שהתוכנית הזאת ישימה מול המשאב שהוא על צוואר הבקבוק שלנו. ואז למעלה אתם יכולים לראות את הסיכום על העגורנים, אנחנו עובדים פה עם 2 עגורנים, אוקיי? אז בכל מקום שאני חורג מ-2, אתם אומרים פה למשל יש לי, על שעתיים יש לי 2.1 שעות.
אמרתי, זה בסדר, כי אחר כך יש לי פה הפסקת צהריים, אני אגנוב את אותם 10 דקות במורד היום, אבל זה לא איזשהו פער שאני לא יודע להתמודד איתו. אז זאת התוכנית המפורטת היום. תוכנית ויזואלית, כי זה מעל שעתיים. כל רובריקה כזאת היא שעתיים, אז יש פה רק שעתיים עבורן. אבל אם פרסתי פה פעילויות שהסכום שלהם דורש יותר משעתיים עבורן, הוא מטריע לי פה למעלה. אוקיי? לא, כל פרויקט צריך להיות מתוכנן לגופו, אבל הקובץ כקובץ כן. אני צריך לשנות, כי הנפחים שונים, התבניות שונות, הקומה, הגיאומטריה של הקומה שונה, כל פרויקט מחויב לעשות סטאפ מחדש לדבר הזה, אבל הטכנולוגיה נקרא לזה קיימת, אוקיי? תוכנית אב ויזואלית, מה שאמרנו שאנחנו עושים את זה על גבי תוכנית התבניות, ותכף תראו, סימון יומי של פעילויות, למעשה מה שעשינו, יצרנו תוכנית סטנדרט לכל יום ויום בסבב שלנו. כלומר, אני בסוף היום הראשון צריך להיות תבניות, לראות תבניות. אלה התבניות שאני צריך לראות בבניין שלי, והכחול זה איפה שיש לי ברזל. זה ביום הראשון, זה ביום השני, אני מכסה את התבניות האלה ופה יוצא כאדום זה היציקה, ופותח את הקטע הבא. זה ביום השלישי, מפרק. מפרק את התבניות האלה ופותח לי את המקטע השלישי, סוגר את המקטע השני וכן הלאה. תוכנית מאוד מאוד ויזואלית שאיתה עליתי לבניין. בדיוק. נכון. המחזור יותר, המחזור הוא 8 ימים, אבל עם 4 ימים של חפיפה. הסייקל טיים של הקומה זה 8 ימים, אבל לא, קומה שלמה, אבל אני מתחיל, יש לי חפיפה בין הוורטיקלי לתיקון. עוד מה שעשויים בעקבות הכניסה לכלים הממוחשבים שלנו, אנחנו יודעים לעשות מה שנקרא סימולציה 4D, המימד הרביעי זה מימד הזמן, אנחנו יכולים לראות גם כל דקה ודקה מה קורה בבניין שלנו, איזה שלב אנחנו נמצאים, איזה תבניות נמצאות לנו למטה על מנת לקבל את השיש, איפה יש תפסנות, איפה יש תקרה, איפה יש תבניות וכן הלאה. הבנו כדי שאנחנו נרצה לדייק, זה שיפורים שהשטח הביא לנו. אמרו, אם אתה רוצה סדר תבניות, בוא נמספר אותם. אוקיי? נשמע מאוד מאוד טריוויאלי, עד היום לא היה דבר כזה. אוקיי? ומספרנו את זה בצורה שגם מלמעלה הגורנאי יוכל לראות את זה, וכל יום קיבל גם צבע שונה. אז היה גם צבע וגם מספרים על מנת שנדע את סדר הענפות. להשלים אותה, יש פה הרבה עניינים, יש פה הרבה סיפורים, אין לי הרבה זמן, אז אני לא אוכל לך, אבל אחר כך בהפסקה אני אשמח לשתף אתכם בעוד כל מיני נקודות. ההחלטה ליישם לין הייתה ההחלטה הארגונית שהתקבלה לפני 4-5 שנים. פרויקט ראש העין הוא פרויקט דגל, הוא פרויקט של 1,000 יחידות דיור במהלך אחד. גיל, המנכ״ל שלנו אמר, אני רוצה לעשות, הוא קרא לזה אבקעה, אני רוצה לייצר את האבקעה בראש העין. יש לי שם מסה קריטית של עובדי כדהר ושל פעילות כדי לייצר שם את כל המהלכים שלי. אז אני לקחתי את המשרד שלי, הייתי עד אז איש מטה, ישבתי ברעננה בהדקווטרס שלנו, אמרתי, הנה היום שהוא החליט, אני לוקח את הכיסא שלי והולך לשבת בפרויקט, ואני היום חלק מצוות הפרויקט. אוקיי? כן.
היה לנו כל מיני מהלכים גם בפרויקטים אחרים. התוכנית של לין בדידה היא תוכנית הרבה הרבה יותר רחבה, עם בוטקמפים והרבה מאוד VSMים בכל מיני מחלקות וכל מיני... אבל זה רק, אני אמרתי, רק מה שעשינו בעולמות השל, חלק מאוד מאוד קטן. הכנת תוכנית בקרה יומית, יש פה הרבה אנשים אגב שביקרו אותנו בראש העין ובפרויקטים שלנו, אנחנו מדברים על לוחות בקרה מאוד מאוד ויזואליים, אנחנו רואים פה את התוכנית סבב יציקות, למשל כאן מקטע 5, אנחנו רואים את מקטע 5 כאן, אני לא ארחיב כי באמת הזמן שלי קצר, זה תהליך שנקרא המתזמן האחרון, ההכרה שמי שיכול להתחייב על העבודה זה רק הפועל הסופי בשרשרת. אנחנו מקיימים ישיבות לא עם הפועלים אלא עם הראשי צוותים של הקבלני משנה, עם הפתקיות האלה, הם היחידים שראשיים לשים את הפתקיות על הלוח. כל עוד לא שמת את זה, לא שמת פתק, אני לא מקבל את זה מבחינתי לא התחייבות. מנהל עבודה אסור לו לשים את הפתקים שלנו, הוא מנהל את כולם, אסור לו לשים את הפתקים, וכך אנחנו אומרים עכשיו שקטע 5 התחייבו לצקת אותו ביום שני בסבב. אנחנו רואים פה עוד אמצעים ויזואליים כמו הולד, יש איזה בעיה בקומה וכן הלאה. זאת התוכנית הבקרה, תוכנית היומית שלנו. הבקרה שלנו גם היא הייתה יומית. מאחר ופעם ראשונה הייתה לנו תוכנית יומית, היינו יכולים לעשות בקרה יומית. מהנדסת הייצור הראשונה בענף הבנייה בישראל, בחורה בשם אורטל, ליוותה את הפרויקט הזה, בנתה את התוכנית יחד עם הצוות, ובעצם עלתה פעמיים ביום לקומה על מנת לראות שהתוכנית מתממשת. הלכה עם מרקרים וכל יום שראינו שיש סטייה, שאלנו את השאלות למה. מה קרה, מה אפשר לשפר, ועלינו על המון המון בעיות במסגרת היום, היומיום שהיינו יכולים לפתור, ואגב הבעיות היו מאוד לא פשוטות, בעיות ארגוניות. התוכנית עבודה שלנו הייתה לימוד מצב קיים, ככה בעצם פעלנו. למדנו את המצב הקיים על ידי עבודה בגבע באמצעות מנהלי עבודה מנוסים. אני לא מכיר שאני מהנדס במקצועי, אבל מעולם לא עבדתי בבטון. לא יכולתי לעשות את זה לבד. הייתי חייב, לקחתי 3 מנהלי עבודה טובים מאוד, ועבדתי איתם, עבדתי איתם כל אחד בנפרד, אחר כך בקבוצה, ולמדנו את העבודה. באופן אישי, אני, במסגרת הירידה לגבע, יום אחד אמרתי, אני חייב להבין מה זה עבודה בתבניות, הגעתי ב-6 בבוקר, מנהלי עבודה, בגדי עבודה, צוות תפסנים, פטיש תפסנים, עליתי יום שלם עם תפסן, ביליתי בתקרה כדי להבין את מה קורה שם. הדברים שגיליתי זה אחד הימים המרתקים שלי בקריירה, הדברים שגיליתי הם פסיכיים, הם הזויים, כאילו לא, שאף אחד לא מטפל בהם. אחר כך הכנו את עבודה, את תוכנית העבודה המפורטת, מה שראיתם, הצגת התוכנית להנהלה לאישור, לימוד והטמעת התוכנית על ידי מנהל העבודה וראש הקבוצה, פה באמת, אפרופו השאלות שלכם, עבדנו איתם באופן ישיר. זה לא, אני רק הייתי הפסיליטייטור, אני רק זה שעזרתי להם לעשות את זה, ביצוע תוכנית תוך מעקב צמוד, בקרה יומית, עדכון התוכנית ובסוף יצירת סטנדרט ברמת המתחם. זה דוגמה לעבודה בגבע, אפרופו, אני מזכרת לכם את תוכנית הבוטקאמפ שלנו. במסגרת הבוטקאמפ שלנו, כאן אתם רואים שני מנהלים, גיל הוא מנהל פרויקט, חיים הוא מנהל הלוגיסטיקה של כל תדהר. ביום גבע שלהם גיל הפך להיות טייח, חיים הפך להיות תפסן. מה שאמרתי לכם, אנחנו ככה לומדים ומגלים המון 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 דברים. לגבי האתגרים שהיו לנו, סביבה שמרנית עם המון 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 ניסיון, הנהלה אדישה מאוד מאוד ומאוד סקפטית, קופסאות שחורות, שיתוף ידע על ידי מנהלי עבודה וראשי הקבוצות, שבירת פרדיגמות, היינו, זה היה אחד הדברים הבסיסיים שהיינו צריכים לעבוד איתם, הגורל נוצר בבוק, הסימי יודע לעבוד לבד, אין מה לשפר, התהליך של ילד הוא מופלא. גילינו ששום דבר פה לא נכון. כלום לא נכון. הגורן הוא לא צוואר הבקבוק, יש המון צווארי בקבוק אחרים. הסיני לא יודע לעבוד לבד, הוא צריך שינחו אותו, ויש המון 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 מה לשפר. מבחינת ההישגים שלנו, אז שברנו את הפרדיגמה של 4 תקרות בחודש. היום בפרויקט ראש אנחנו עושים 5.9 תקרות. אין אף אחד לא מתקרב אלינו מבחינת, גם לא בתיתה גדולה וגם לא בטח שלא בארץ, ובאמת הצלחנו להגיע ל4 ימים בין תקרות. סטנדרט בתוך ראש העין, אנחנו היום אין פרויקט, כל פרויקט מחויב לעשות תוכנית של 6 קומות בחודש. זה הפכנו את הסטנדרט. אם עד ראש העין לא תעשה לי תוכנית של 4 ותנסה אולי לגנוב חצי קומה, היום אנחנו מתכננים ל6. אוקיי? אגב, לא הוספנו שום משאבים.
וזאת רק על ידי שינוי השפה ושינוי רזולוציות התכנון. ואנחנו בעצם בתהליכים של הפיכה של מה שראיתם עכשיו לסטנדרט ברמת החברה, פרויקטים חדשים מתוכננים לפי סטנדרט ראש העין. אני היום מלווה שני פרויקטים שהם בתהליכים ראשונים של תכנון השלד, אז אני מלווה אותם. חיבור מנהלי עבודה בשלבים מוקדמים מאוד למטרת תכנון הייצור. כמה אנשים? אז אוקיי, משוגעים. אז קודם כל, זו הזדמנות מאוד מאוד טובה להודות לחני, חני קרן מילים ישראל, שמלווה אותי באופן אישי. הוא המנטור שלי בתוך תידר כבר 4 שנים, אז הוא היה חלק מהצוות. מי שהיה עוד היה בצוות זו אותה אורטל, שהיא מהנדסת ייצור, צעירה ונמרצת, שהמון המון ברק בעיניים. עוד בחור בשם ויטלי, שהוא היה עד לא מזמן דוקטורנט בטכניון, היום הוא עובד תידר, הוא עושה את הדוקטורט שלו בתידר במסגרת הלין, לין קונסטרקשן, היום הוא עובד תידר, הוא ליווה אותנו, ומנהל עבודה אחד, בחור בשם דודי נשיא, שהוא היחיד, הראשון שהאמין לנו, והוא משוגע, הוא באמת משוגע, הוא טיפוס אמיתי, חוויה לעבוד איתו, והוא זה שבעצם יצא, אגב, הוא לא הצליח לעמוד בתוכנית. אבל כולם העתיקו ממנו, ודימה, המנהל עבודה שעכשיו מגיע ל-5.9, ישב אצלו בפרויקט במשך חודשיים. זה גם משהו שלא היה, האגו בענף הבנייה, ענף מאוד מאוד גברי, מאוד מאוד אגואיסטי, אין דבר כזה. שאני אלך לבנייה שלו ללמוד, מה פתאום? ישב הבחור הזה חודשיים אצלו באתר, ולמד מכל הטעויות שהוא לא הצליח, למד את התוכנית שלו, ובסופו של דבר יישם אותה. טוב, אז אני סיימתי, יש עוד שאלות.